כן, יש נראה נורמלי, הוא נראה די כמו... מה? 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 מה
ואי עשו לו קצת פה משהו לרקוש כזה. אבל אש כזה ככה, לא אש ככה. יש חלקה כזאת. אגב, ככל שאנחנו נלך לשם המדרמת, אז זה יותר הפעני. אז זה קודם יותר חזק רעד. אתה מראה במלון אמרה לי. אה, תמדי שוב פעם. אה, תמדי שוב פעם.